השפה שלה הכי קטנה. את עפה. על המובנה. גוסטוקו, אומורי כאן. באנו הנה ליהנות, לירגע. ומהרגע שהגענו זו רק הצבים והתקלות. מצטערת. שלשום התחתנתי. מזל טוב. איך קוראים לך? מצאתי אותה בים. בים? איפה אמא שלך, אבא שלך? ברחת מהבית? היא יצאה מהים, היא לא מדברת. My mother, she can be rude. ולך אני ממליץ לטייל בשפת הים, זה יעשה לך טוב. מה כבר יש בים? רק דרק ומדוזות. התחתנו שלשום. שמעתי שהייתה חתונה מקסימה. אני רוצה שתתרחקי ממנה.